يعني في الشيش يكتين في الشارع شير بغيرب عاد شخص أطي لفلوغا يتنس لسكوت 4 شوت נכנסתי לפלוגה בת 19 וחצי ורק ב-10 בלילה בבוקר עשיתי לישון הייתה עם מנהלים עד 24 תלויים שלנו מאוד צפוף כל המיטות למטה תפוסות ורק למעלה אפשר שם אבל במלבוב המיטות למעלה שבורות ממש שאי אפשר לישון עליהם מאוד קשה למצוא מיטה שבאמת נורמלית ושאפשר לישון עליה אין בכלל כיבוי אורות וקשה להירדם הגג של התא הוא מברבל בלילה מאוד קר, וביום חם מאוד. הקימו אותנו ב-5 בבוקר, ויצאתי עם כל הציוד שלי למין וחווה סבורה כזאת. שם חיכיתי עם עוד 30 תלויים כדי לעבור היום בסרגלי. ברחבה הזאת היינו משעה 7:30 אחרי ארוחת בוקר עד 3 בצהריים. בכל הזמן הזה חיכינו ברחבה עם חום, בלי מקום לשבת, ובלי מזרן, היינו צריכים לעשות לעצמנו מיטות עם התיקים שהבאנו לנו בכלא. לי אמרו שאני נשאר בפלוגה בעד סוף הקליעה, ואני משתחרר ב-4 ביוני 2014.